מה קרה? אבא שלי הכין לי אתמול ביצה קשה והוא שם לי את זה במקרר. ועכשיו פתחתי את המקרר וזה מה שמצאתי. אני לא יודע מי מילא זה הביצה הקשה שלי. מה הבעיה? אני אגיד לך מה הביצה הקשה. זו אחורה. לא זאת. לא זאת. לא זאת. זאת. לא זאת. להיות חנון בבית ספר זה לא פשוט. כדי לצאת ממנו בשלום, לי ולחברים שלי יש ספר חוקי מיוחד, בו אנחנו כותבים את חוקי ההישרדות שכל חנון צריך לדעת. אז זה אני, יותם. ואנחנו מועדון החנונים. כל בית ספר הוא כמו ג'ונגל, זאת עובדה. וזה לא סוד, לא פשוט להיות חנון בבית ספר צריך לדעת. בכל רגע יש סיכוי לחטוף חזק מכל אחד. בג'ונגל כמו בג'ונגל לא כדאי לך להיות לבד. מועדון החנונים, מועדון החנונים, מועדון החנונים, מועדון החנונים, מועדון החנונים. תסתכל, צחי ושוסטק חתן וכלה. אני בשוק. תגיד לי, מי לדעתך הכלה? די, מה זה משנה אם אני החתן או אתה הכלה, אוקיי? נמאס לי מזה. למה אתה לא עושה לנו את זה? מה, הוא לא יודע שזה פוגע? כל התקציב שלנו הולך על טיפקס. זה רק נדמה לי או שאתם משחיתים רכוש בית ספר? זה רק נדמה לי. זה אף פעם לא רק נדמה לי. אז למה את נותנת לנו את האופציה הזאת מלכתחילה? אני לא מבין. את תספרי למנהל. בבקשה, אנחנו נעשה הכל, כל דבר. כל דבר. מה אתם רואים בתמונה? אותה חוכל צביך עם ה... טעות! אתם חוזים בתמונה נצירה שלי ושל אהבת חיי, זמר האירועים חביב פרץ. אני לקחתי ביס מסביך שלי בדיוק שחריף מסביך שלו עשה לו דמעות בעיניים. זה הרגע שאני הבנתי. הוא נפש תאומה שלי. הוא עדיין לא מכיר אותי, אבל זה פרט שולי. כמו כן יש לו צ'וואווה. אבל כמו שאתם רואים, המסגרת שבורה. ובאביגדור מסגרות ופאנלים בעם רוצים 20 שקל. אתם שמעתם פעם על דבר כזה? לא. גנבים חוצפנים! אני אמרתי להם שאני כבר אמצא פרייר שתקן לי אותם בחינם. אז אני חשבתי שאם אתם תתקנו לי מסגרת, אני אולי אשכח מה אתם עשיתם. אבל אם יקרה משהו לתמונה שלי, זה יהיה סוף שלכם. אני אריץ אתכם ריצת 300, אבל 2,000. הלוך חזור, הלוך חזור, ואז הלוך... בלי חזור. מה שיפה בבית ספר זה שהוא מעניק לך מגוון גדול של שיעורים, כך שכל אחד יוכל למצוא לעצמו לפחות שיעור אחד לסנוע. אצלי זה שיעור חקלאות עם בלהה. פשוט החלקתי מהמדרכה. כן, אבל אז עזבו, עזבו אתכן מהבעיות שלי. לכם הרי יש בעיות הרבה, הרבה יותר גדולות. אני רואה שיש לך בעיות קשות, מאוד גדולות הבעיות שלך. אוקיי, אני יודע שזה נראה לא טוב, אבל אני בטוח שתוך יום-יומיים הצמח שלי ישתפר. נראה לא טוב זה לא מונח מקצועי, אוקיי? אנחנו, החקלאים, מגדירים את המצב הזה כמצב של קטסטרופה. ואני מתחילה לחשוב שאולי אפילו בצל אתה לא תצליח לגדל. מי שלא מסוגל לגדל אפילו בצל, הוא מיותר בכיתה הזאת. אתה מבין? אתה הכוסברה של הכיתה. לא חם. מתחמם. שוסטק, אם אנחנו נצליח, מחכים לנו ימים של תהילה, של זוהר, של צ'פחות סחבקיות מאולגה. אבל אם נפשל, מחכה לנו הבית צ'כי. אוקיי, אסור לנו לפשל. חייבים להצליח. אוקיי. אמא, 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 אמא. סליחה, סליחה. אוקיי. אמא, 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 אמא. נו. טוב, נו, עכשיו זה כבר לא עובד לי בלי זה, אכפת לך?
אמא, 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 אמא. שמע, זה דווקא לא כזה קשה. כן? אני אפילו די טוב בזה. נראה לי שאני... יעשה לי איזו הפסקה של איזה 2-3 דקות ככה, עד שהריח המסריח של התמונה הנשרפת יעבור, ו... שסק! שסק! תראה! יצחק, או צחי, כפי שאנשים כינו מתוך הרגל, היה תלמיד מצטיין, אינטלקטואל, ממציא מחונן שגילה 9 שימושים שונים לדבק דו-צדדי. מה אתה עושה? עובד על ההספד שלי? שיקריאו לאחר מותי? אחרי שאולגה תהרוג אותי? שהיא תגלה ששרפנו לה את התמונה של חביב פרץ, זה מערך חתונות! צחי, צחי, מה אתה כזה דרמטי? אני לא מבין אותך. לא קרה כלום, אנחנו נלך לאולגה, אנחנו נסביר לה. אוקיי. היא תבין. וסביר להניח שהיא רק תפצע אותנו אנושות, זה הכל. למה אתה צריך לקחת כל דבר לכזאת קיצוניות? צחי, תפסיק לבכות! איך שאני שומע אותך בוכה, אני גם אחרי זה. לא ידעתי שזה מדבק. בטח שזה מדבק, זה כמו פיהוק. מספיק רק להגיד את זה וזה כבר... הכל בסדר? הכל אבוד, קרה אסון. אסון? מאיזה סוג? מתי הספקת לשים את זה? חולרה? דבר? הלוואי. יותר גרוע מדבר? אוקיי, אוי נורא. ציקוליטיס. מגפה שממיסה אותך מבפנים והופכת אותך לשלולית מגעילה כזאת. קיבלתי 95 בספרות. בספרות! זה האסון שלך? הבעיה היא שאורן טונה קיבל 100. הוא קיבל יותר ממני. אז? זה לא הגיוני, דברים כאלה לא קורים. יותר הגיוני שאני בכלל חולמת את כל זה עכשיו. קומי, דנה, קומי, קומי! או שאולי... אולי אורן טונה יותר חכם ממך. מה הוא עושה? הוא מנסה לסגור את הלוקר שלו. אבל מה שעוד יותר מצחיק זה שזה בכלל לא הלוקר שלו. בפרון. יותר חכם ממני? חברים, המצב הוא כזה. אחד מאיתנו, ולא נזכיר שמות, אוקיי? שרף תמונה יקרה של אולגה. זה לא משנה כרגע למה שוסטק עשה את זה. מה שכן משנה זה שאנחנו הולכים לשחזר את התמונה עד הפרט האחרון, לצלם אותה ולתת לאולגה במקום התמונה ששוסטק שרף. חברים, מבצע פוטו רצח מתחיל. אופס. זה החוט שהייתי צריך למשוך כשהמבצע ייגמר. בכל יום שישי, אולגה אוכלת סביך אחרי הלימודים, ואז אנחנו גם נצלם את התמונה. עד יום שישי אנחנו צריכים להשיג סביך עם הרבה חריף, כלב מסוג צ'יוואווה, חולצה טורקיז, בדיוק כמו שאולגה לבשה בתמונה המקורית, וחביב פרץ. אוקיי? דנה, את אחראית על הסביך? יותם, אתה על החריף. אני לא מבינה בשביל מה אתם מתאמצים בכלל. בסוף תמיד יגיע איזה אורן טונה אחד שמסתבר שהוא יותר גאון מכם ויקח לכם את כל התהילה. הוא לא יותר גאון! דנה צודקת. בסוף תבוא איזה בלהה אחת, ותגיד לכם שאתם כישלון בחקלאות, ותהרוס לכם את כל הביטחון העצמי, שגם ככה לא היה משהו. חבורה הזאת כאן? כאן? זה חבורה של אמיצים. זאת לא! אני קצת פוחד מנמלים. הן אף פעם לא נגמרות. וזה עוד כלום לעומת ציקוליטיס. אנחנו קבוצה של כאלה שבחיים לא יוותרו. כי כשכל העולם עומד להפוך עליהם פח, או זרק עליהם קלמנטינות... או לשים להם קן של נמלים במיטה... אז הם לא בורחים כל אחד לבד לבית שלו. הם בורחים ביחד. וגם כאן אסור לנו לוותר מראש. נכון, אנחנו צריכים קודם כל לנסות ורק אז לוותר. אז מי שחושב כמוך איתם, אז שיקום וילך מפה, שפשוט יקום וילך. מה אתה עושה? אנחנו צריכים אותו. אל תדאג, הוא לא ילך. למה לא? כי זה החדר שלו. אתם ממש צודקים. אסור לנו לוותר עכשיו, צריך להילחם עד הסוף אמר. ברור שאסור, לפחד זה פחדנות. כן! כן, עד שכל העולם יראה את האמת האמיתית. הללויה! כן! רגע, מה, לא, אנחנו מנסים לשקר. כן, ובמיוחד בלהה תבין שהיא טעתה ובגדול. במקום לקנא באורן טונה, אני צריכה ללמוד ממנו. ואני אגדל את הבצל של החיים שלי. אורן טונה יהיה המנטור שלי. כל כך הרבה משפטים לא הגיוניים שבחיים לא חשבתי שאני אשמע. ואני עוד אשאב את כל הנמלים מהמיטה. טוב, זה דווקא די הגיוני. יש! דה!
תראה, אורן, היו בינינו הרבה חילוקי דעות, אין מה לדבר. אני אוהבת לקרוא ספרים וקומיקס, ואתה אוהב לבהות בקירות ולא יודע מה זה חילוקי דעות. אבל היום אני כאן כדי לספוג ממך את מה שאתה לא מקרין החוצה. נקרא לזה חוכמת חיים. אני כאן כדי ללמוד ממך. עופי מפה. אני מצחיק בכמה ענבים נכנסים בפה. וואו. מה את עושה? מה אני עושה? כן. באמת מה אני עושה? מה אתה עושה? מה כולנו עושים כאן? וואו, אתה כל כך צודק. אתה לא סתם גאון ספרותי, אתה משורר אמיתי, אתה מסתכל לתוך הנפש פנימה בלי למצמץ. טוב, זה היה מצמוץ קטן, זה לא נחשב. משורר? כישלון. אני כישלון. אני הכוסברה של הכיתה. היא עוד תראה שהיא טעתה, והיא תתחרט, והיא תתנצל, והיא תפקה גם. קצת. אולי. נו, יש התקדמות עם הבצל? את שואלת אותי אם יש התקדמות? את שואלת אותי? לא. מזל, כי הבאתי לך את הספר הזה, איך לגדל בצל. יו, תודה. וואי, וואי. אחד, לשיר לבצל רצוי שיר של שלמה ארצי, או כל דבר אחר שיגרום לו לרצות לגמור עם זה מהר. טוב, זה ממש אידיוטי, אני לא מתכוון לשיר לבצל. אוקיי, אז אל תתפלא שלא גדל לך, ושבלהה יורדת לך, ושהכל יקשל, אתה יודע. אוקיי, אוקיי, בסדר, אבל אל תספרי לאף אחד. טוב, מבטיחה, בטוח. בשבילה אתה יכול להיות כל מה שתרצה, רק תבחר. את מצלמת! לא, אמרתי שאני לא אספר, לא שאני לא אצלם. אבל אל תעלי לפייסבוק. 140 לייקים. באמת? טוב, יותם, מה עם החריף? והצ'וואווה, דיברת עם טוטי של הצ'וואווה שהיא סוחבת איתה בתוך התיק. אני לא מאמין שכל מה שאכפת לכם ממנו זה איזה צ'וואווה, בזמן שהבצל שלי לא צומח. איך אני אוכיח ככה לבילה שהיא טעתה? היי, אל תיגע. אז אני שם כרגע סימן שאלה על הצ'וואווה. דנה, מה עם הסביך? הסירו דאגה מלבכם, יש לי את הפתרון לכל הבעיות שלכם. אני יודעת בדיוק מה אתם צריכים לעשות כדי להצליח גם במבצע וגם בחיים. אוקיי. למה אנחנו מדברים עם אורן טונה? קרופה. אורן. נכון. בבקשה, אורן, תראה לאומללים האלה את הדרך לאור. אשרי אליהם מחוכמתך. כשמכניסים כמה שיותר ענבים לפה, חשוב להמשיך לנשום דרך האף. וואו, זה יופי. נכון. קדימה, אורן. תמשיך. יש לי פיפי. אני הולך. כעת אורן מדבר על הדיסוננס בין החיים למורכבות שלהם. מצד אחד, יש לי פיפי. ממה החיים האלה בנויים? מהדברים הקטנים. מצד שני, אני הולך. אי אפשר לברוח מהחיים האלה. יש לי פיפי. אני הולך. בדיוק. לא, באמת יש לי פיפי. עכשיו רואים את זה? טוב, לא משנה, אני אקח את זה איתי. ביי. אוקיי, ביי. לפני שאני אשכח, אורן הוא לא רק איש רוח, הוא גם משורר מחונן, ומחר הוא יקריא משירה ויחתום על ספרים. כולכם מוזמנים, בבקשה, תעביר את זה הלאה. ביי. לא יאמן. אתם קולטים מה קורה פה? כן, היא בכלל לא עוזרת לנו עם המבצע פוטו רצח. ואת, השגת כבר חולצה? לא, נו, דנה נהייתה שפוטה של אורן טונה. חייבים לעצור אותה לפני שזה יהיה מאוחר מדי. רגע, אז שאני אבין מזה שאין לה חולצה? אגר? צחי ושוסטק הבינו שאין ברירה והם חייבים להשיג הכל לבד. שבוע שלם הם שפכו מיץ על החולצות של אולגה כדי שתישאר לה רק חולצת הטורקיז שבתמונה. המשימה הבאה הייתה להשאיל מיתות את ביונסה, הצ'יוואווה שלה. אוח! אתה לא מבין איזה בסה שחבל על הזמן. מה קרה? אתה לא מבין, התקשר אליי אתמול מפיק פרסומות מפורסם. הוא רצה שאני אעשה אודישן לאיזה פרסומת למעדני חלב. הוא אמר שאני בול מתאים. איזה יופי! אז מה הבעיה? הבעיה היא של הפרסומת צריך כלב צ'יוואווה, ואין לי כלב צ'יוואווה. אם רק הייתי מכיר מישהו שיש לה כלב צ'יוואווה, ואולי יכולה להשאיל לי אותו לכמה שעות ביום שישי הקרוב. אז הכלב היה נעשה מפורסם, ולבטח גם היא. אמרתם צ'יוואווה? כן! זאת אומרת, לא? לא, לא אמרנו צ'יוואווה. מה? אנחנו אמרו צ'יוואווה? מה זה צ'יוואווה? אה!
חמודה. אוקיי, אנחנו תכף מתחילים. אני מבקשת מכולם להיות בשקט. אני גאה לפתוח את ערב שירי המשורר אורן, שהוא גם גאון ספרותי וגם משורר מבטיח והמנטור האישי שלי. בבקשה. תודה. אני אף פעם לא יודע להגיע לאנשי הקשר בנייד שלי. לפעמים יוצא לי להגיע לשם בטעות, ואז אני לא יודע איך לחזור. ענבים מפלסטיק נראים כמו ענבים אמיתיים, אבל זה לא אומר שיש להם טעם של ענבים אמיתיים. זה השיר האחרון להיום. הוא מדבר על הבחירות שאנחנו עושים בחיים. א', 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 ב', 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 ג', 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 ד', ד', ד'. תודה שבאתם. תודה. אני רעב. תביאי לי את מה שאני אוהב ואת מה שאני אוהב לזרוק על חנונים. ענבים וענבים. כן. אין בעיה, אני כבר חוזרת. תודה. ענבים מפלסטיק, איזה גאון! טונה, איך הוצאת 100 במבחן? זה פשוט מאוד. אני גאון. אני לא יודעת איך עשית את זה, אבל אני עוד אגלה. אם את לא יודעת משהו, פשוט תנחשי. כך עושים. נחש, למה אתה מתכוון? יש לי שוב פיפי. ביי. רגע. א', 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 ב', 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 ג', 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 טלת, טלת, טלת. זה אותיות. רגע, אמרת שזה שיר שמדבר על הבחירות שאנחנו עושים בחיים. כלומר, כמו במבחנים אמריקאים, עליתי עליך. אתה תמיד בוחר את אותן תשובות למבחנים, ובמקרה יצא לך פעם אחת 100 בפוקס. זה מה שאמרתי. גאון. שוב, בורח לי. בצל, הוצאת עלים. יום, אתה גדל. איזה יפה אתה. טוב, נראה לי שאני אלך לישון, אני קצת עייף, בסדר? אז לילה טוב. אל תלך לישון. בצל? אתה מדבר. אל תלך לישון, אתה צריך לשמור עליי. אם מישהו יגנוב אותי, תחשוב מה בלהה תגיד. נכון. ועוד עכשיו, שסוף סוף יש לי עלים. נכון, נכון, אתה צודק. ללכת לישון. מה חשבתי לעצמי בכלל? תגיד, עכשיו שאני מדבר, בא לך לשיר קנון? מה? לא, מי ימלל גבורות ישראל? כנס יותם! מי ימלל גבורות ישראל? לא תמי. אין נחזור יקום, אני לא קורא. שמע! אוקיי, שוסי. לכלכנו את כל החולצות הרגילות של אולגה. סביך קנינו, צ'וואווה השגנו, רק חסר לך אביב. תן לי לטפל בזה. כן? בהצלחה. שלום, אני מדבר עם זמר האירועים והחתונות חביב פרץ. חביב, תן לי לספר לך סיפור קטן על ילד חמוד ושמו שוסטק. מעריץ שלך? לא, לא הייתי אומר שהוא מעריץ שלך, הוא ממש לא מעריץ שלך. הוא גם חושב שאתה מזייף וחצה את טונים פה ושם. הלו, הלו? טוב, זה התנתק, אני אתקשר עוד פעם. באמת, תן לי לנסות את זה, בסדר? כל אני אעשה פה לבד. שלום, זוהי הודעה מוקלטת. הגעתם לתוכנית הרדיו של שימי וסרד, סרד, סרד, סרד. אתה זכית ב... סביח חינם במזנון... מוישי, מוישי, בבית ספר שירפדים. בשעה אחת... בכיף, בכיף, כן, שיהיה גם לך. גבר... דנה. תקשיבי, יש לי משהו לספר לך על אורן טונה. הוא לא גאון. באמת שלא. הוא פשוט מסמן את אותן תשובות בכל המבחנים. א', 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 ב', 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 ובמקרה יצא לו 100 בפוקס במבחן האחרון, את מבינה? אני מבינה. אני באמת מבינה. יופי. שאת עדיין מקנה בגאונות של אורן טונה. אני כל כך קיוויתי שזה יהיה. אני מבינה אמיתי. אוף, תקשיבי, דנה, אני דיברת. אני לא רוצה לשמוע. טוב. אוקיי, אז אם את חושבת שהוא כזה גאון, אז אולי תעתיקי ממנו במבחן שיש עכשיו? מה את אומרת? אין בעיה. תראי, אלים, אה? בילה הולכת לראות את גודל הטעות שהיא עשתה. יהיה כישלון, לא אני.
נכון, בצל. אולי במקום להסתובב עם זה בבית ספר כמו דביל, תשאיר את זה פה? אף אחד לא יגנוב לך בצל. יפה. טוב, תכף אני חוזר. סבבה? ואם מישהו נוגע לי בבצל, אז... שכחנו את החריף! לא את החריף. מה? הכל היה מוכן. חביב פרץ עוד מעט בא, אבל חייבים חריף. בלי חריף לא יהיו לו דמעות בעיניים. שכחנו את החריף! לא את החריף. רק הייתה דרך שירדו לו דמעות מהעיניים בלי החריף הזה. אולי אני אשכב על המדרכה ואספר לו את חנה לב וסמלת השבת, אה? או שנדקור אותו עם סיכת ביטחון, אה? מה אתה אומר, צחי? שוסטק! שוסטק, יא מלך, הצלת אותנו! יופי. בוא עכשיו רק תגיד לי איך כדי שאני אראה שהבנת. בצל עושה דמעות. גאון. יופי, יופי, הבנת. יופי. יאללה, בוא. יאללה. חריף! בואי, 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 בואי. תראי, תראי איך גידלתי בצל עם עלים והכל, והוא גם מדבר. לא חשוב. איפה הוא? בצל? בצל! לפחות לצחי ושוסטק הכל הסתדר בדיוק כמו שצריך. והאמת, גם לי הכל הסתדר, אבל דווקא בדרך ההפוכה מהצפוי. שמעתי על הבצל, תנחומי. לא, זה בסדר, זה ממש בסדר, באמת. כן? כן. את יודעת, בהתחלה חשבתי שזה אסון ושבילה עוד תרד עליי. ואז הבנתי שכמו שהבצל תקוע באדמה, ככה אני הייתי תקוע ברצון שלי להראות לבילה שאני לא כישלון. אני הייתי הבצל. הבצל הוא אני. אבל עכשיו אני חופשי. אפשר חיבוק מרגש. הכל בסדר? לא תאמיני, קיבלתי את המבחן בחזרה. נו? 9. לא, וואו. מתוך 100. רע מאוד. נו, אני אמרתי לך שהוא כותב את אותן תשובות בכל המבחנים, לא אמרתי לך. אמרה לך. כן, אבל את לא היית צריכה לשכנע אותי להעתיק ממנו. אבל אם לא הייתי אומרת לך, את לא היית מאמינה לי, וחוץ מזה, היית נורא מעצבנת, הגיע לך. אין, הייתם צריכים להיות שם בשביל השחזור. זה היה מבריק, מושלם. אתם לא מבינים, אולגה אוכלת סביך, וחביב פרץ מגיע, מקבל את הסביך שלו, ושוסק למטה עם הבצל, אין דברים כאלה, אין דברים כאלה. רגע, והיא לא שמה לב להבדל בתמונה? לא, נכון. מה אתה שואל אותי, אתה יודע. אתה הבאת עליה את התמונה, אז... מה פתאום, אתה צילמת, אז חשבתי שאתה הבאת עליה. אני צילמתי, אתה צילמת. איך אני צילמתי? אני הייתי עם הבצל. אני הסתכלתי לראות שאף אחד לא בא. לא צילמנו את התמונה! אולגה! איך היא מתקשרת לשניכם ביחד? אז אם יש משהו שאפשר ללמוד מהיום הזה, זה שגם אם כותבים עליכם שאתם חתן וכלה, עדיף להתעלם. הלו?